השר דודי אמסלם, איש של הליכוד, שלום. שלום, נחמדה. אנחנו... איך אתה בימים האחרונים? אתה יודע, הרבה אנשים בציבור מסתובבים איזושהי מועקה נוכח כל מה שעובר על החברה הישראלית, ואיך אתה? אותו דבר, אני חלק מעם ישראל. וגם אני שלומי כשלום כשלוממי, כפי שנאמר, אבל גם אני בבד. למרות שלך יש קצת יותר מאחרים, כי אתה גם בעל תפקיד, ואתה חלק מממשלה, וחלק מקבינט, אתה סוחב את זה יותר? בוודאי, עדיין המועקות uh, יושבות עליי, כמו כל אחד מהציבור. להפך, לפעמים שני, יש לי יותר אינפורמציה, אז המועקה יותר, יותר קשה, אבל גם בוודאי אחריות. כלומר, הרבה פעמים אתה יותר מודאג מאיתנו אפילו. בוודאי. ויש סיבה? Uh, כשאני מודאג יותר, כנראה יש סיבה. הבנתי. טוב, אתה יודע, אנחנו אה, מדברים, ושנה מאוד קשה עברה למדינת ישראל, זה לא רק הסיפור של המלחמה, עוד לפני זה היינו מסוכסכים בתוכנו, עוד לפני כן אה, היו פה כל מיני אירועים אה, יוצאי דופן. כמה אתה מופתע מהמקום שהתגלגלנו אליו? תגדירי יותר את השאלה ככה, שאני אוכל... אה, אתה את יודע, אה, בואו נגיד את זה ככה, מהאסון הגדול שקרה לנו. תראי, אני רוצה לומר כזה דבר. מהרגע שהממשלה הזאת נבחרה, בעצם היא קיבלה חוסר לגיטימיות מהשמאל. אנחנו באנו לשנות דברים בסיסיים במדינה. דרך אגב, אני דיברתי על זה בכנסת בחמש השנים האחרונות, כל אחד מוזמן לשמוע, בגלל שאני רואה את זה, ראיתי בזה כליבת השינוי. אני עד היום חושב שמדינת ישראל היא לא, היא לא מדינה דמוקרטית באמת. יש פה אצטלה של דמוקרטיה. למה? בגלל שההחלטות לא נופלות. הרי בסופו של דבר, כשיש לך מדינה דמוקרטית, אתה יודע, זה שהליך בחירות, מורכבת ממשלה על ידי הרוב, והרוב מנהל את המדינה. היום, דרך אגב, המדינה מתנהלת הלכה למעשה על ידי בית המשפט העליון, הפרקליטות והג'ינג'י. כן, אחד מרים את הקרן, השני נוגח, השלישי מזיז. זה מה שאתה חושב שקורה פה? ככה אנחנו מנהלים? אני לא נעלה? חושב, אני יודע. לכן מה, אני... אין ממשלה, אין קבינט, אין ראש ממשלה שמקבל את ההחלטות, מתווה את המדיניות, מחליט לאן לאנטלח... את המלחמה? אני... אז אני מסביר. בסופו של עניין, השופט עמית ופוגלמן וחבר מרעיהם, הם קובעים מה בעצם יהיה החוק, הם קובעים את רמת המוסר במדינה, את הערכים במדינה, זה הערכים שלהם, לא חשוב שערכים יש לכל מיני קבוצות בכל מיני נושאים שונים. ולכן אני חושב שלא רק אני, דרך אגב, אני בטוח שגם הם יודעים את זה. הם השתלטו על המערכת בכוח הזו, המשפטית. אבל אתה יודע, אנחנו נמצאים פה בתקופה קשה ומורכבת, ואני שואל את עצמי, איך פוגלמן והשופט עמית, ואיך כל אלה קשורים עכשיו לאופן ניהול המלחמה, אני... לבעיות שכרוכות בכל מה שראינו עד עכשיו? אסביר, כן, אני... כניסה לרפיח, אז... לא כניסה לרפיח, עסקת חטופים, לא עסקת חטופים. אז לכן אני מחלק את השאלה לשתיים, את השאלה שלה. אנחנו באנו בעצם, נבחרנו באופן דמוקרטי, קיבלנו 64 מנדטים. והתחלנו לקדם חקיקה בכנסת. דרך אגב, ככה מחוקקים, כ... זאתי הפעילות של הפרלמנט... הפרלמנטרית בכל העולם. זה התפקיד של הפרלמנט. Mm -hmm. וכשהתחלנו לעשות, ניסינו, דרך אגב, לבצע איזושהי חקיקה... כדי, כפי שאמרתי... מה שמכונה המהפכה המשפטית. מה שמכונה הרפורמה המשפטית על מנת להביא את מדינת ישראל, כפי שאמרתי, להיות מדינה דמוקרטית כמעט כמו רוב העולם הדמוקרטי, פתאום נוצר כאוס במדינה על ידי אנשים שיש להם אג'נדה, הרבה מאוד כסף, והתפרעו במדינה. נוצרו כאוס לעצור במדינת ישראל. אבל יכול להיות שכשהולכים למהלך כל כך גדול וכל כך מורכב, שמשנה סדרי עולם במערכת המשפט, ואתה יודע עד כמה מערכת המשפט יש אנשים שעבורם זה כמו דת, כמו שבת, אז יכול להיות שהיה צריך מלכתחילה לעשות את זה בהסכמה ולא בצורה דורסנית. אתה איש של, של הידברות, למה לא לעשות אני את זה ככה? אני אגיד לך, מורן, זה הכל שקר. דרך mm -hmm. אגב, מה שניסינו לעשות זה דברים איזוטריים, להביא את זה. למה, ל, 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 לדרך הישרה, ההוגנת, הסבירה למה, דרך אגב, שופטים בוחרים את עצמם, זו שאלה. למה לשכת עורכי הדין בוחרים שופטים שהם באים אחרי זה וממלאים שופטים לבתי... לא, הזה. אבל יכול להיות ששגיתם לא, בכל הדרך, בתהליך אני, אני שלנו. אני בא למהות. כן. כן. אתה בא לתקן דברים. אני, דרך אגב, הגשתי למעלה מחמישה 15 חוקים. עוד בקדנציה הקודמת, שהייתי עוד בקדנציה הראשונה של... על חלקם 19. נתניהו אמר עליך שאתה עוזר לו יותר מדי. לא, לא חשוב. אני לא מנסה לעזור לאף אחד רוצה לעם ישראל. בגלל שאני מאמין באמונה שלמה שלמדינת ישראל אין זכויות אדם באמת. Mm -hmm. אף אחד לא דואג לזה. זה רק אצטלה. רק תלוי מי אתה, דרך אגב. הנה, לא מזמן אמר... Uh, עכשיו, כשווסרמן uh, הגיש בג"ץ לגבי הנושא של האכיפה הבררנית, אז הוא עונה לו עמית, כן? לא כל הפגנה זה אותו דבר. זאת אומרת, תלוי מי המפגין, תלוי מה הנושא, תלוי מה מעמדו של המפגין. ככה זה במדינה חסומית. אז אתה בסוף אתה אומר דברים קשים. אתה אומר מצד אחד, לא אנחנו לא דמוקרטיה, נכון? אין כאן זכויות אדם. נכון, אמיתיות, כן. השופטים השתלטו על המדינה. זה בפועל. זה דברים קשים. אבל זה המציאות. אני, התפקיד שלי לשקף את המציאות, גם אם היא מכוערת, ולנסות לתקן אותה. לכן אני באתי לכנסת, וכמעט עבדתי, לדעתי כמעט שלוש שנים, ועוד לפני שיריב בכלל הציג את הרפורמה שלו, והגשתי, תתכנסי לאתר הכנסת. תראי, אמסלם דוד חבר אני זוכרת, אבל... הגשתי קרוב ל-15 חוקים שבאים להסדיר את היחסים בין האזרח. לבין המערכות. אבל השאלה שלי, האם בדיעבד לא הייתם עושים את זה אחרת? בצורה אחרת. לא את אותה מסיבת עיתונאים מפורסמת של יריב לוין, ולא את הקו שנתפס כדורסני. תראה, אני רוצה לומר משהו גם לגבי זה, מורן. אני לא נכנס לטקטיקה, זה פחות חשוב. זה חשוב מאוד. יכול להיות שזה מה שהרס לכם את הכול. אני אסביר, אני בא למהות. אוקיי. אם אתה צריך לעשות פעולה א', ב', ג', או אתה צריך לשנות חוק, כן? בגלל שאתה חושב שהוא פוגע באזרחי מדינת ישראל ובמערכת. לא יכול להיות ש-70% מהשופטים במדינת ישראל באים מהפרקליטות. וחזל אמרו, אין סנגור, נעשה סנגור. זה תפיסה, זה לא שאלה עכשיו שמאל-ימין. אני מעולם לא בחנתי שמאל-ימין בעסק הזה. אני אומר, המערכת היא רקובה. כמה יום אנחנו יודעים שהיא רקובה. תראי את אורנשטיין, מה שעשתה במקרה, זה, דרך אגב, אם לא היה זהו, היה שופט עליון. והיה נותן הרצאות וחליק ופסיקות ומה שאת לא רוצה. בשם הצדק והיושר. אז אתה אומר, מצד אחד יש ריקבון של המערכת, מערכת מצד שני יש כאן ולמח... מערכה כבר... גם מעמדית? בוודאי, מה השאלה? דרך אגב, תלכי, אני בסוף תמיד אומר, כשאני זורק קוביות בשש בש עשר פעמים ויוצא לי עשר פעמים שש שש, אני יודע שמשהו לא בסדר בקוביות. אני בסוף, אני כלכלן ארבע מאות שנים. אני, כשאני רוצה לחקור משהו, אני קודם כל אוסף את הנתונים. אני לוקח את הנתונים, אוסף אותם, מייצר איזשהו גרף שלהם ומנסה להסביר אותם. אני לא מסביר איזה תיאוריה שתלושה מהמציאות. אם אני יכול לכתוב איזה תיאוריה שאני רוצה, mm -hmm. יפה, נחמדה, אבל אם היא לא מתיישבת עם הנתונים... אז היא לא בסדר. הנתונים הם תמיד קיימים, זה משהו אמפירי. אבל בואו נדבר על שאלת המחיר, כי בסוף, uh, בסדר, נניח שכל מה שאתה אומר הוא uh, נכון. יש כאן מחיר מאוד קשה ששילמנו כחברה. אתה אומר מצד אחד אנשים שהתפרעו, אבל עזוב, המדינה התחלקה באמצע. חלק שאמרו, <coughs> חייבים ללכת עם זה עד הסוף, אחרים שאמרו, עושים אני... פה הפיכה. בגלל שאני אסביר לך. האחרים, דרך אגב, מה זה? זה היה מיעוט ורוב. הרי אנחנו, יש לנו 64 מנדטים. הערבים, תוציאו אותם. אבל אתה יודע להגיד שה-64 האלה כולם מרוכזים סביב רפורמה משפטית? אני לא יודעת להגיד את זה. אני גם לא יודע להגיד שהאחרים לא מרוכזים סביבה. אבל אני יודע בגרוסו מודו. כלומר, 64 מנדטים אנחנו נבחרנו, כשאני לפחות וחבריי דיברנו על זה כשהיינו באופוזיציה, שזה מה שאנחנו הולכים לתקן. זה לא כמו בנט. שאמר, אני הולך מהימין ומחרת, אנחנו דיברנו על זה, אני. את יכולה לראות... אתה עלית, כן, אני לא זוכרת את נתניהו אומר את אני, זה. אני, אתה ויריב לוין, אני, אני זוכרת מצוין. אני, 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 יריב לוין, שלמה, אבל זה לא משנה. אני לא, אני לא אה, אה, עושה דברו של נתניהו. אני נבחרתי איש ציבור, אני אומר את העמדה שלי. כן, אבל כמה פעמים הוא להיות... סינדל לכם יוזמות? יכול להיות שראש הממשלה יתנגד ליוזמה כזאת או אחרת. זה לא אומר שלא נקדם אותה, אם אנחנו חושבים שזה יכול במהות. יכול להיות שתקדמו משהו שהוא לא מסכים לו? לא? שבמהות. אז לכן אני אומר, אני רואה את זה כבסיס של מדינת ישראל. אני באמת לא רואה את זה כקטע פוליטי. אני רואה את זה כבסיס הדמוקרטיה של מדינת ישראל. ולכן אני אומר, הרוב, קודם כל, אין לו משמעות. זה הרעיון פה. אם אנחנו נבחרנו כרוב, אנחנו רוצים לתקן, כן? אז איך יכול להיות שאנחנו לא מצליחים לתקן? לא הבנתי. אתם תבואו מחר, תתקנו אחרת, מה הבעיה? עכשיו, על מה תיקנו? לא ביטלנו את הבחירות. לא ביטלנו. באנו לעשות רפורמה שהיא בעצם עושה צדק. עם מערכת, היא בכלל, עם אזרח רגיל, שהוא מסתכל על המערכת, מאמין בה. אגב, הם אמרו שאתם עושים פוליטיזציה של מערכת המשפט, שאתם בעצם... במה? הרי אם אנחנו רוצים לשנות הוועדה לבחירת שופטים, שהיום היא עקומה, היום השופטים בוחרים את עצמם, מתחברים עם לשכת עורכי הדין, יש להם רוב, ואתה יכול להיות שר המשפטים. והכל בסדר, הם בוחרים את מי שהם רוצים. אז אתה אומר לי אבל עדיין שהמחיר הוא שווה את זה? זה לא קשור. זאת אומרת, המחיר ששילמנו, כן, זה קשור, כי אתה יודע, יש כאלה שאומרים, אם היינו יודעים שזה המחיר, אולי היינו מחכים, אולי היינו עושים את זה אחרת. לא, אני אגיד לך משהו. למה הדבר דומה? לזה שאנשים אומרים לך, תקשיב, אתה ניצחת בבחירות, אתה לא תרכיב את הממשלה, השמאל ירכיב, ואם אתה תרכיב, אז אנחנו נעשה כאוס. אז, אז תגיד רק שנייה, יבוא מישהו ויגיד שזה שווה את המחיר? תגידו, לא, לא רוצים לריב, אז עזוב, אתם יודעים מה, אנחנו נצלחנו, תמשיכו אתם. למה, אתם אלימים, אז אנחנו לא רוצים לריב איתכם. זו טענה שהיא לא מתקבלת על הדעת במשטר דמוקרטי. אלימות היא מחוץ למשחק. אין דבר כזה אלימות, כל דאלים גבר, זה דבר שקורה במשטרים דיקטטוריים. במשטר דמוקרטי יש הכרעה. אנחנו מסכמים, יש כללי משחק. דרך אגב, שהם החליטו... אתה אומר, השמאל סטה מכללי המשחק המקומלי? בוודאי. המקומה? הוא התפרע, סטה, הוא בעצם... אז למה עצרתם? סגר את... זה שאלה טובה. אני לא הייתי עוצר. ממשיך, כל הכוח. בוודאי, לא קשור. יש כאן... אני רואה את מדינת ישראל כמדינה לא דמוקרטית, אני רוצה לתקן אותה. יש אנשים שהשתלטו על מוקדי... מתי הגעת <coughs> למסקנה הזאת שהיא לא דמוקרטית? כבר מהרגע שנכנסתי לכנסת, ועוד לפני כן, שאני חושב... כי על השמאל הבא, מנהל אותך. לא, אני, אני הרי אני עוקב, אוקיי, אני איש פוליטי בנשמה כבר הרבה מאוד שנים, גם כילד. אני עוקב אוקיי, אחרי כל ההתפתחויות <laughs> במדינת ישראל בכל התחומים. בית המשפט העליון מעולם לא נהג בלימוק כמו היום. פעם, בשנות ה-80. היה הערכה לבית המשפט, כבוד, גם לא מקבלים את הכל. יכול להיות שגם לא אתגרו אותו בצורה שאתם מאתגרים אותו. לא, לא אתגרו, דרך אגב, תמיד היו אתגורים יותר קשים. אבל בית המשפט העליון, איך אמר משה, לה, השופט לנדאו, נשיא בית המשפט, אנחנו נבחרנו כדי לשפוט ולא למשול. זה בעצם המשפט האמיתי. שופט, אתה שופט. אני יכול לא לקבל את עמדתך פה, אבל אני מכבד אותך. אתה לא חייב תמיד להסכים איתי. אבל ברגע שאני מבין שאתה הפסקת להיות שופט והתחלת להיות מה שנקרא מושל, פה אני מבין שיש פה בעיה. מה אתה אומר לחברים שלך בליכוד, אנחנו צריכים להמשיך מאיפה שהפסקנו? זה בוודאי, אני לא אומר להם, אני אומר לי ואני אומר לעם ישראל, ומה שאלה בכלל? להמשיך את הרפורמה. במדינת ישראל, ואת ישראל ואת היא ואת לא מדינה דמוקרטית. דמוקרטית, ואם אתה רוצה לחיות במדינה לא דמוקרטית, אז תשאר ככה. אני לא רוצה לחיות במדינה לא, לא דמוקרטית. אבל אתה רוצה לחזור לתמונות שראינו באמת, טרום האסון? לי, אבל מה את אומרת לי? שאנחנו צריכים להיכנע לאלימות, גם כשאנחנו לא מסכימים. אני לא מקבל את זה בשום פנים ואופן. אז אתה אומר להמשיך את הרפורמה, לא משנה מה המצב שלנו. וחלק מזה, דרך אגב, שהיו את כל ההתפרעויות האלה, זה בחסות בית המשפט העליון. רק כשיש מה שנקרא הפרות סדר, יש אלימות, יש הסתה, יש הסתה למרד, יש הסתה לא לבוא למילואים. אני שומע את קובי ריכטר אומר, אנחנו חייבים לנצח אותם. איך אנחנו ננצח אותם? אנחנו שולטים על הכלכלה, אנחנו שולטים על הצבא, אנחנו ננצח אותם בכלל. אולי, בכל ו... אולי זה... אתה יודע, אולי זה... תקשיבי. צריך זה... להתחשב זה... בדעתם של אנשים שהם אחד, לא חלק מהמחנה. אבל אתה צריכה להבין, במשחק דמוקרטי זה הסיפור. אתה לא מביא... הרי כשאנחנו מביאים חוקים בכנסת, לרוב האופוזיציה לא תומכת, <אח> הכל <אח> בסדר. גם הם היו שם. דרך אגב, כשהם החזירו את ההסכם עם לבנון, כשהם עשו את הגירוש, אנחנו הסכמנו, לא הבנתי. זה מהות המשטר הדמוקרטי, שאין הסכמה, מה המנגנון? כשיש הסכמה, אין בעיה. לדעתך, יש לך עם מי לעבוד? להמשיך את הרפורמה הזאת עד הסוף? אני חושב שאם הליכוד לא ימשיך את הרפורמה הזאת, אין לו זכות קיום. אבל לא עכשיו, בהמשך. מה זה אומר? זה אומר שאם הליכוד לא ימשיך את ה... תראי, זה מחלחל להכל. אנחנו מדברים על רפורמה, אבל מה אומרת הרפורמה בגדול? היום המצב, שיש מעמדות במדינת ישראל. יש מעמד, כמו ש... איך אמרתי בכנסת, אני דוד אמסלם, אני צריך לעבוד בשוק, בבסטה, אני ככה את אתה דומה. חושב? בוודאי. אני, אני... מרן אזולאי מהפריפריה, אני לא חושבת עד שמישהו רוצה אני, שאני אעבוד בשוק. אני אסביר לך, אל תקחי את זה באישי. לא, למה זה אישי? תסתכלי במספרים. בוא, תראי, כשאני שואל למה בבית המשפט העליון... אין שופט מרוקאי, אז שואל, אומר ברק, תגיד, מה, באמת, היו מתאימים? חיפשנו, לא היו מתאימים. חוצפה להגיד תשובה כזאת, אבל תסתכלי, במספרים זה לא הגיוני. עכשיו, כשאתה שופט בית המשפט העליון, אתה בא עם העולם הערכים שלך. אתה לא אומר... אתה חושב שאני לא הייתי יכולה להיות שופטת בעליון? לא הבנתי. אבל... לא, בגלל הנתונים שלי? ב, בעובדה, כן. בעובדה, עד היום, הרי יש אלפי פרופסורים מרוקאים. <אד> לעולם המשפט, אנשים גם הם מכובדים. Okay. למה הם לא שם? זו לא שאלה סתם. אז תשאל, למה לא? מה, זה גזענות? בוודאי, זה גזענות שמהולה, דרך אגב, ב ב בכוחנות, ובעניין, כפי שאת אומרת, עולם, הרי עולם המשפט זה בסוף מתרכז גם... הרי מה שכתוב בחוק כתוב. כשהם ממציאים חוקים, הם מכניסים את עולם הערכים שלהם. אבל לעולם הערכים שלו, הוא לא זה לעולם, לעולם הערכים שלי. אז לכן, יש חוק. אבל מצד שני, אתה גם מציע פתרון שהוא בעייתי, כי, אתה... <laughs> כי... בעצם אנשים נבחרים על פי הכישורים שלהם, ולא על פי איפה הם גדלו, זה, מה זה, העדה זה, שלהם זה ומה... את... ומה... זה ככה את חושבת, אבל אני לא, לא סבור ככה, בוודאי איך... הנה, אפילו לגבי גביזון, הוא לא אמר שהיא לא מוכשרת, הוא אמר, היא לא באג'נדה שלנו. <laughs> אין דבר כזה, זה בדיחה, זה בדיחה עלובה. דרך אגב, אנשים נבחרים... אם הם בקליקה, אם הם בקליקה הנכונה, הם נבחרים, דרך אגב, בכל גוף שאתה רוצה במדינה. ואם זה ככה, אתה חושב שאתה יכול לשנות את זה? בוודאי, בוודאי. אם אנחנו נבוא ונשנה את זה בוועדה לבחירת שופטים, ונשים שם קצת יותר מזרחים, קצת אנשים, אה, למה אין שם חרדי אחד? מה? לעולם החרדי אין ביטוי בעולם המשפט, יש לעולם הערבי כן. למה? למה אין שם מזרחים? לא הבנתי. מזרחי לרוב, אם את רוצה לש... משור, מזרחי בסוף הדפוס, בסוף הוא יותר מסורתי, יותר מחובר לשורשים היהודיים. למה? לא, ככה. יש עכשיו, גם הרבה אשכנזים שהם יותר הם... מסורתיים מחוברים אני, לשורשים. אני, אני אומר, בוא תיקח את זה, תיקח 20% אחוז מכאן, תעביר לכאן וכאן. אבל בגדול, אני מדבר כמוטיב... ואתה uh, ד... אומר, הדבר הזה שהמזרחי הוא מחובר למסורת, לשורשים, לשור זה בלו, דבר חשוב? שהיא... בוודאי, עכשיו שבאה לו פסיקה. למשל, סתם. לא יודע מה, אם איחוד משפחות עם עזה והערבים בישראל. שאלה, שאלה יהודית גם. Mm -hmm. זה לא הכל שוויון. יש גם יהדות, יש לנו מדינה יהודית. אתה מביא ערכים שונים. אז אני רוצה לשאול אותך בעניין הזה, כי כן, כאילו לא מזמן... כן, ובוודאי בפסח, כשרוצים להכניס בפסח בית חמץ לבית... לזה, הרי ברור לי לחלוטין. ברור לי. דרך אגב, בצדק. Mm -hmm. כשאם יהודי רוצה לעלות ברמדאן עם איזו לאפה טובה להר הבית ולאכול את זה, אני חושב שצריך להסור עליו. למה? אתה פוגע ברגשות אנשים, מה קרה? אז הקרה. בוא נדבר רגע על העניין של ה... אבל אצל עמית, הוא קורא לזה דיאטת המצות, אפילו הוא עושה איזה בדיחה. דיאטת המצות זה שופט יהודי. אז אני שואל, אם שופט יהודי, שופטים יהודים ככה מדברים, בזים למסורת, איך אתה מצפה שהאנטישמים בעולם לא יבוזו לך אם אתה לא מכבד את עצמך? למה שמישהו יכבד אותך? בוא נשאר בנושא הזה של העניין המזרחי, כי אתה בעצם לא מזמן עמדת בפתח הבית שלך ובעצם אמרת, אף אחד לא יזלזל בנו, אמסלמים וביטנים, זה היה בהרכבת הממשלה לדעתי איך יש לו לא מנהותך להיות יושב ראש הכנסת? אני הרגשתי שאתה כועס, אני מכירה אותך די הרבה שנים. כעסת גם על נתניהו, אמרת, לא יזלזלו בנו, גם, גם אם זה ראש הממשלה שלנו. בוודאי. ככה הרגשת? בוודאי, מה שאלה. מה? הרגשתי את מה, שחל... מה שאמרתי. שבעצם בגלל שאתה, דודי אמסלם, בסגנון המסוים הזה, כן, ובגלל מה, מה שאתה מביא כן. איתך, כן. אתה לא יכול להתמנות ליושב לי ראש הכנסת? בין היתר, כן, כן. כי, כן. כי אם הוא היה ממנה אותך, אז היה פה איזשהו מסר אולי חשוב לא למאבק שלך? לא, אני לא נכנס לזה, אני רק אומר דבר מאוד פשוט, התכוונתי שם. אני... אני, אני בין החברי הכנסת הכי ותיקים בליכוד. אני נולדתי בליכוד, אני מגיל 14 בליכוד. אבא שלי, זיכרונו לברכה, לוקח אותי לזה, אבא שלי לא עבד שנים בגלל הפנקס הכ, הכחול שהיה לו, לא האדום. היינו, גדלתי בתוך ה... גדלתי בערת פיתוח, כן? עכשיו אני שואל את עצמי, כן? נבחרתי במקום החמישי, הרביעי בליכוד, החמישי אחרי זה. לא הבנתי. לי לא מגיע, למה? למה? טוב, אבל אם... התמנה לא עכשיו, בן אדם פולני, התמנה שנייה... מרוקאי. חשוב. עכשיו, עכשיו, אם יש הסבר הגיוני, אני תמיד מקבל. אבל אם אני באתי ואמרתי את זה לפני הבחירות, מדוע אמרתי את זה לפני הבחירות? בגלל שעניין אותי הרפורמה. אז עשיתי ראיון ואמרתי, אני אהיה או שר המשפטים או, יושב, או בכנסת. יושב ראש הכנסת. למה? בכנסת. Mm -hmm. למה? לא שעניין אותי משרד המשפטים, זה, זה המשרד האחרון שמעניין אותי, אלא הבנתי שכדי לעשות שינוי במדינת ישראל, זה כרגע הנושא הכי חשוב במדינה. לכן אני הולך עם זה עד הסוף. והבנתי שאני לא בן אדם מזגזל. אמרתי, עושים. אבל זה קצת מעציב אותי, אז לדעת שראש המפלגה שלך, עם הטיקט שאתה מוביל, כן. הוא בעצם לא מאפשר לך להביא את כל מה שאתה יודע לתוך התפקיד הזה. נכון, נכון. אז אתה מאוכזב ממנו עדיין? באיזה היבט? אבל בסוף הסיבות... שהוא הסינות. לא מינה אותך. תראי, זה כבר אחריי. <אח> אנחנו כבר אנחנו כבר שוחחנו על העניין, אני גם לא רציתי להיכנס לממשלה. וההסבר שלו <אח> מניח <אח> את הדעת? <אח> כי, <אח> כי יש כאן עניין עקרוני <אח> אצלך, <אח> זה לא עניין של תפקיד, אצלך זה <אח> סיפור עקרוני. לא הניח, אבל לא הסתכלתי על זה, הסתכלתי יותר על לאן המדינה הולכת, הסתכלתי על הטיעונים שהוא העלה בפניי, למה הוא מבקש ממני, וזו לא הייתה שיחה אחת ולא שתיים, אני לא רציתי להיכנס. במה אתה שונה אגב מאוחנה, שגם הוא מבאר שבע, הוא מרוקאי? אני לא נכנס, קודם כל, אני... לכאורה הוא מינה מישהו בפרופיל שאתה מבקש. קודם כל, אני חושב שאמיר אוחנה עושה עבודה מצוינת. דבר שני, אני הרבה יותר ותיק מאוחנה בליכוד, אני לא בגיל של אוחנה, אז סברתי ככה. יצאתי במיקום יותר גבוה מאוחנה. אני הרבה יותר שנים בתוך הליכוד מאוחנה. אז לכן, אני רוצה להבין, לא למה אוחנה כן, למה אני לא. Mm -hmm. זה מה שעניין אותי. עכשיו, אני דיברתי על זה לפני הבחירות. מדוע? לא בגלל שאני רוצה באמת להיות יושב ראש, זה לא עניין אותי. כן. אני רציתי לשלוא, להיות, להשפיע חזק מאוד על תהליך החקיקה. בגלל שידעתי שיהיו לחצים. יכול להיות שבגלל זה לא מינו אותך. יכול להיות. לכן, ידעתי שיהיו לחצים מפה ושם ופה, ואנחנו הבטחנו לעשות רפורמה. שהיא מוצדקת והיא הכרחית, וזה מה שעניין אותי. איך אתה מסביר את העובדה שהליכוד עד עצם היום הזה לא בחר לעצמו מנהיג מזרחי? יכול להיות שבעצם המפלגה שלך היא מפלגה גזענית? קודם כל, שואל שאלה טובה. זה באמת מפתיע. לא, שאלה מצוינת. בליכוד עד היום לא היו הרבה מנהיגים שעמדו לבחירה באופן מעשי. אולי ארבעה. ואת צודקת, אני מקווה שישתנה בהמשך, בוודאי. יש לך ציפייה כזאת? אתה חושב שאתה, למשל, אמסלם דוד, כמו שאתה מכנה את עצמך, אני... יכול לעמוד בראש הניכון? אני לא שם ברמת היכולת בוודאי. ברמת המתפקדים, שאלה... באיך שהמתפקדים הסתכלו גם... עליך, האם שאלה... הם יכולים לראות אותך ראש המפלגה? בוודאי, רוב המתפקדים, דרך אגב, הם אנשים אזרחים. <laughs> למה זה של ה כי אתה בעצמך אומר, יש בעיה באיך שאנחנו <laughs> מפרשים <laughs> אה, אה, אנשים לא. מסוימים, <laughs> או סגנון <laughs> מסוים, או... הציבור ברחוב, הוא בוודאי המצביעים של הליכוד, בוודאי בוודאי הם, הם חושבים כמוני, והם מבינים כמוני, הם לא אנשים טיפשים. <laughs> אנשים כמוני, הם מבינים הכול. רוצה... שצופצים אותם כואב להם, ושמצחיקים אותם, צוחקים. אז אתה אומר, יש לך תקווה שהדבר הזה עוד יכול לקרות? זה חייב להשתנת. אוקיי, okay, טוב. לא אני... תקווה, זה חייב להשתנת. אני רוצה לדבר איתך קצת על דברים. בעתיד, כמובן. Mm -hmm. okay. קצת על דברים אקטואלים. Mm -hmm. נשיא ארצות הברית, יהיו מי שיאמרו, עשה לכם מעקף, בא, הניח הצעה, <laughs> די סינדל את האפשרויות. <laughs> מה חשבת על המהלך? <laughs> <laughs> אני כרגע לא מכיר את ההצעה של הנשיא האמריקאי. לאורך כל הדרך, כמעט לאורך כל הדרך, בוא נגיד. האמריקאים ניסו שישראל... תעצור את הלחימה בעזה, וכמובן, לנהל משא ומתן על החטופים, בגלל שהאינטרסים של הנשיא האמריקאי הם אינטרסים שונים מהאינטרסים של עם ישראל כאלה. הנשיא האמריקאי שואף ומושך בכל כוחו להקים מדינה פלסטינית, והוא מאמין בזה. הוא מאמין בזה גם היום. אבל האינטרס שלנו זה לא להחזיר את החטופים? אבל תראי, כשאתה מסתכל, תראי... כשאתה מסתכל על אחריות שלך על כל האומה, אפילו לא, אני לא מדבר על הישראלים, אני מדבר על כל היהודים בעולם, אז אתה מבין לבד, שאם בסוף, אחרי מה שקרה לנו בשביעי באוקטובר, דרך אגב זה שידור חי, וגם אתה מבין, לא בדמיון, אלא באופן מעשי, מה יקרה לך, לכולנו. כן, אם הערבים יחליטו להרוג אותנו איזה יום ויוכלו, אנחנו גם יודעים באיזה שיטה זה יתבצע. זה לא יהיה... זה כיבוש כדור... יישובים? זה לא יהיה כדור בראש, זה יהיה בעינויים חזקים מאוד, כריתת איברים, בגלל שהם באים עם... אתה מתאר את זה כאילו הם רק צריכים להחליט, ומה איתנו שאנחנו יפה. חזקים קודם, צבאית? קודם כל, כל, לכן אני אומר, קודם כל אני מסתכל מה הכוונות. <אח> אני גם מבין איזה אויב יש לנו, איזה אויב אכזרי יש לנו. אני גם יודע שאם אנחנו אי אה פעם אחת נמעט טיפה, מה יקרה לנו פה? איך אמרה גולדה לקיסינג'יר, יש לנו מתנה אחת, לנו אין לאן ללכת, לים. לכן הערבים יכולים להפסיד חמישים פעם, והם יישארו. לכן יש לשיטתך, הנשיא האמריקאי, ודרך אגב, זאתי התפיסה שבוודאי של הדמוקרטים הרבה שנים, אבל היא מתחדדת עכשיו. <אח> להקים מדינה פלסטינית. והם בעצם רוצים, חושבים שככה יתייצב המזרח התיכון. אני רואה את זה. כחיסולה של מדינת ישראל, בוודאות. אבל עזוב רגע את המדינה הפלסטינית, כי זה כבר עוד בשלבים הבאים. אני מדברת על העובדה שבעצם האמירה הזאת, שאנחנו לא נדבר רגע על עצירת המלחמה או על כל דבר אחר, mm -hmm. אנחנו גוזרים על אותם חטופים ששילמו מחיר כבד ממילא, גזר דין מוות, צריך להגיד את זה. לא, כל כל זה לא מדויק. אני, למה? אני אגיד, עוד מעט לא, לא יהיה עד להחזיר. אני אומר שהסיכוי להביא את החטופים זה רק באמצעות לחץ צבאי חזק אבל מאוד. אבל הוא לא קיים. חיים. לכן אני אומר, הצבא הישראלי, דרך אגב, עושה דברים בלתי נתפסים. נלחמים כמו אריות, מפתחים שיטות לחימה ביצירתיות בלתי רגילה, במלחמה אכזרית וקשה נלחמים גם מלמעלה וגם מתחת בתת קרקע, משהו מטורף. אף צבא בעולם אף פעם לא נלחם ככה. לא מכיר אפילו mm -hmm. איך, לא מבין אפילו איך נלחמים ככה. הצבא הישראלי... עובד, עובד בצורה בלתי, עם אומץ לב גדול מאוד, mm -hmm. עם הקרבה גדולה. יש לנו בגלל זה גם הרבה מאוד פצועים, ויש לנו הרוגים כדי בעצם אה, לחסל את החמאס ולהשיב את החטופים. אז זה אומר כן. עכשיו אני טוען, בתפיסה שלי, כולנו, הרי אין ויכוח כאן, כן. כולנו רוצים את כל החטופים, לא רק רוצים, דורשים, שכל החטופים... יהיו יבואו הביתה ובמהרה, מי, ה, הלוואי שכולם יהיו חיים, אבל גם את הגופות שיש שם אנחנו מתעקשים להביא <מת> אותם לקבר ישראל. אין שאלה כזאת בכלל. וליבי פשוט יוצא לכל חטוף וחטוף וכל משפחה ומשפחה, בגלל ש, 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 שהם נמצאים במצב אפילו שזה לא שמיים, לא בארץ. הם לא... החוסר ודאות זה דבר שהורה כל בן אדם. כן. שאלה אם זה לא המעט שאנחנו חייבים אני, להם, אני, שאתם במנה, כחברה חברה חייבים לשלם את המחיר, אני, כבד ככל שיהיה. זה, כבד לא, זה לא המחירים. אני טוען שאם אני הודעתי כבר שאני אצביע רק על עסקה אחת, לא בחלקים, ואני בכלל לא נכנס לסוגיית המחיר, זה פחות חשוב. לי כרגע, מה שחשוב לי זה שאנחנו ממשיכים להילחם. ואני חושב שרק הלחימה... הסיכוי שכל החטופים יחזרו הביתה זה רק באמצעות צה״ל, באמצעות לחץ של צה״ל על החטופים. זאת אומרת, אתה באופן עמדה כן. עקרונית, אני אתה לא, נגד עסקה. אני, לא. אני, אני, ש... אני נגד עסקה בחלקים. אני בעד עסקה אחת שלמה, ואם מחר סילמה רוצה לעשות עסקה, אהלן וסהלן. בואו נדבר על כולם ביחד. תביא אותנו, אתה לא... אני יודע מה יקרה. בהמשך, או לפחות צופה מה יקרה. מי שלא יחזור עכשיו, כנראה לא נראו אותו עוד הרבה מאות שנים, בגלל שמדובר באנשים אכזריים שהם ייקחו אותם איתם כדי שיאהבו סוג של ביטחון עליהם עד שהם ימותו הם וילדיהם. אז לכן אני אומר, צריך לעשות, אם יש הזדמנות לעסקה, עושים אותה עכשיו. כן? עד כולם. הסוף. אז, כולם. אז כולם, כולם וסיום המלחמה, צה״ל יוצא כולם. החוצה. סיום המלחמה זה משהו אחר, בגלל שאנחנו צריכים לחסל את החמאס. חלק בדיוק יפרד מעסקה אבל. תבין. אם אנחנו לא מחסלים את החמאס, מה קורה? צריך גם להבין את הרעיון. Mm -hmm. צה״ל יוצא מחר החוצה. תוך חצי שנה, יש לנו חמאס עוד פעם, עוד פעם טילים, אפילו לא חצי שנה, חודשיים. אז מה עשינו את כל זה? לא הבנתי. אז מראש לא היינו נכנסים לעזה. לא בכלל מפציצים אותם. אומרים להם, חבר'ה, אתם יודעים מה, שלחים חטופים? תחזירו לנו אותם, בואו קחו את הזה, ונגמור את העניין. מתו מאות חיילים. יש אלפי חיילים שנפצעו. יש יישובים שנחרבו. יש אלפיים אזרחים שנשחטו. אז כשסמוטריץ' בן גביר אומרים, אנחנו נפרק את הממשלה אם אתם תלכו לעסקה מהסוג הזה, אתה מבין אותם. אני אומר דבר מאוד פשוט. אני בעמדה, קודם כל, שתהיה עסקה אחת, בואו נדבר על זה, שתיים, הפסקת הלחימה, היא לא... המלחמה היא לא באה בחשבון. אפשר להפסיק, אפשר לעשות פסק זמן כדי לנהל משא ומתא, כמו שעשינו אז. <laughs> כן? אבל החמאס לא יהיה. לא יהיה, בגלל שאחרי זה יהיה לנו יותר חטופים ויותר הרוגים. זו רק שאלה של זמן. עכשיו, אם אתה, עם ישראל, דרך אגב, אלה שהקימו את המדינה, ככה נהגו. כן, אבל יש, אתה יודע, הגישה שאומרת, להילחם ממילא <laughs> נצטרך להילחם שנים ארוכות, אבל החטופים <laughs> לא בטוח ישרדו את כל התקופה. אבל, אבל אם אתה, תראי, עם ישראל היום נלחם, אני רואה את זה. מצבו של עם ישראל הוא מצב לא פשוט. אני רואה את מדינת ישראל היום עם סכנה קיומית אמיתית. באמת? אמיתית. אני לא רוצה לפתח את זה יותר מדי, אבל בוודאי לא מעזה. איראן. <laughs> לא עזה. תסתכל, תנתח את כל הסביבה שאנחנו חיים בה, ואתה תבין מה קורה סביבנו. מי שעיניו בראשו ומסתכל על המציאות ומבין את האיומים, הוא מבין שמדינת ישראל נמצאת ותימצא עוד כמה שנים טובות קדימה בסכנה קיומית. את מי אתה מאשים בדבר? כל עוד, כל עוד אנחנו לא נעשה דברים נועזים, קשים, כדי להחזיר את כוח ההרתעה של צה"ל, אנחנו לא נשרוד במזרח התיכון, וזה, דרך אגב, זה הסיכוי... יכול להיות שזאת הבעיה הסיכוי... הקשה ביותר של הממשלה, ש, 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 אתה יודע מה, של ממשלות נתניהו לאורך השנים, שאתה יודע, אפשר להתווכח על דברים יותר טובים ופחות טובים שקרו, אבל אובדן ההרתעה, גם מה שקרה לנו בעזה, גם מה שקורה לנו ממש עכשיו, בזמן שאנחנו מדברים בצפון, וגם מה שקרה לנו מאדמת איראן לראשונה, זה, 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 זה אולי הכשל הגדול ביותר של ממשלות נתניהו, אפשר להגיד את זה? אני רוצה לומר לך משהו. זה לא קשור לממשלה. אז? אני אסביר. בסופו של דבר, 7 באוקטובר, זה דבר שקרה, זה אירוע, כשל טקטי, חמור ביותר, שאני לא מצליח להסביר אותו. עד היום אני... אתה לא מבין מה קרה שם. לא. אני גם, אני אפילו מנסה לחשוב מה קרה, אני לא מצליח. זה לא בן אדם אחד נכשל, לא שתיים. היו שם 40 פרצות בגדר. לא נלחמת, הצלחת ארבע לסקום. אבל לסכור. כל הדיונים שאתה יושב בקבינט לא שפכו לך אור על הדבר הזה? אנחנו לא מדברים. מהיום הראשון סיכמנו את זה, ואני חושב שזו הייתה החלטה טובה. אנחנו נפגשנו ב-7 לאוקטובר בשעה 12 בבור, וסיכמנו שאנחנו לא מדברים כרגע על מה היה לו לא חשוב. מסתובבים לנו בארץ עכשיו עוד. שלושת אלפים, ארבעת אלפים מחבלים ביישובים, אנחנו מחפשים אותם. לקח שבועיים כמעט לייצב, כן. אנחנו לא מדברים על מה היה. יש זמן. יש לנו צבא אחד, יש לנו פיקוד אחד, זה בוודאי לא עכשיו הזמן להחליף אותו, וכן... אבל אין לך החמצה, אתה אומר, אולי בעזה היינו כן צריכים לטפל לפני, ואת הצפון היינו צריכים לשנות שם את תפיסת הביטחון הרבה לפני. אני אגיד לך משהו. ואיראן, אולי לא היינו צריכים רק לאיים, אלא גם לפעול. מורן, תראה. בסופו של דבר מדינת ישראל, מאז מלחמת ששת הימים, בוא נגיד ככה, גם מלחמת לבנון, כן, היא לא עשתה פעולה יזומה רק אחרי התגרות. אתה לא יכלת לעשות פעולה כזאת, נניח סתם דוגמה, נגיד נתניהו היה מחליט במאי, לפני המלחמה. אתם יודעים מה? בואו נכנס לעזה, נפרק אותה. מה היה קורה? הציבור הישראלי ברובו היה נגד, היה אומר, אתה השתגעת? להיכנס לעזה, דרך אגב, עד אז להגיד את המילה להיכנס לעזה, זה היה מביך לחלחלה בציבור. זה אחד, לא היה לך קונסנזוס חברתי. אבל אם אתה מנהיג ואתה רואה את האיומים, אתה עושה גם דברים לא פופולריים. דקה, לא היה לך מעטפת בינלאומית בכלל, אפילו לא לשלב הראשון. לכן, אתה לא, גם כשאתה מנהיג, אתה צריך את העוצמות, אתה צריך את העוצמה הפנימית, וחלק מהעוצמה החיצונית. אבל אם גם זה אין לך וגם זה אין לך, אז אתה תמיד עושה מבצע מוגבל, כן? זה מה שקורה. דרך אגב, אני חושב... נתניהו לא יודע לייצר לעצמו לגיטימציה למבצע בתוך עזה, אם הוא סבור שאנחנו בסכנה קיומית מהסוג כן. שכבר ראינו שהותרה לגביו? תראי, אנחנו נמצאים בסכנה קיומית מאז הסכם אוסלו, מאז לא אותה... לא, אני מדברת על עזה, אנחנו ראינו את המסמך איתה... של ליברמן, שאומר, יהיה ס... פה כיבוש יישובים. אבל אני מספר זה כשאתה אומר מה יהיה, זה ש... כולנו יודעים מה יכול לקרות. זה שבעצם מאז, דרך אגב, שאתה הבאת את הפתח לעזה, מאותו רגע הבאת מחבלים, ובוודאי שאתה גירשת את היישובים, ואותו דבר ברק, שהוא הלך ופירק את רצועת הביטחון בלבנון, זאת היא התוצאה. אין יהודים? זו התוצאה. מה <חיות> האחריות <עכשיו>, של נתניהו <חיות> לדבר הזה? עכשיו, זה דבר שמתפתח שנים. עכשיו, אתה לא יכול, צי וחשבי. גם את זה... פתאום מדינת ישראל מחליטה, לפני שנה, תוקפים את לבנון, מלחמת לבנון. הציבור בארץ לא היה מבין את זה, הציבור הבינלאומי לא היה מבין את זה, כן? ואז אתה לא יכול לקבל החלטות מהסוג הזה, כפי שאמרתי, כשאין איזה סוג של קונסנזוס בעניין. מה קרה לנו בשביעי באוקטובר? בשביעי באוקטובר הציבור הישראלי... כולו היה בקונסנזוס, היה לנו אסון גדול, ולכן גם התגובה שהיא הייתה מתבקשת, כולנו הסכמנו לה. ולכן זה, לא, זה דבר שהוא היה מתבקש. ולכן צה"ל נכנס ופעל בעזה כמו שהוא אף פעם לא פעל באף מקום, אני אומר לך. כן? ועד היום החיילים נלחמים כמו אריות, כבר שבעה, שמונה חודשים. אבל אני חייבת לשאול אותך, כי אתה בסוף, אתה מצביע על, אתה יודע, מכלול של סיבות ודברים שהובילו אותנו לרגע הזה. אבל אתה לא אומר, גם היה כאן ראש ממשלה שיכול להיות, שהייתה לו אחריות לרגע הזה, יכול להיות שהוא כן היה צריך לייצר קונצנזוס, לפחות לפעול בעניין, אתה יודע מה? לנסות, לכל הפחות. תראי, אז היו בעזה מספר מבצעים. ישר הייתה התערבות בינלאומית וכולי, וגם בארץ וכולי. הרי אתה לא רוצה לנהל מלחמה בגדול. אין לך שאיפה כל היום רק להילחם, זה לא הסיפור. לכן, דרך אגב, ישראל עשתה מבצעים מוגבלים, גם ביהודה ושומרון, גם בעזה וכולי. בלבנון לא כל כך, בגלל שהמשמעות שם היא מרחיקת לכת. כן, וכמובן... yeah, אבל וכמובן... פספסנו בענק, וכמובן... אתה יודע, בסוף פספסנו בענק. השאלה לא... אם אתה פוטר אותו מאחריות נע... 100%. אין פה פספוס, אני אסביר. המודיעין קיים, אתה מכיר את היכולות. אתה יכול להכיר 70%, אחוז, 80%, אחוז, זה לא ישנה לך הרבה. כן. אתה יודע שלחיזבאללה יש 150 או 160 אלף טילים. אז זה לא משנה אם יש להם 80, 90, זה, זה כבר מה שנקרא ארסנל מטורף. מה אתה עושה? אתה שואל את עצמך עכשיו, מה אני עושה? פותח במלחמה או לא? מדינה לכאורה ריבונית. תגידי, מה היה אומר דודי אמסלם אילו היה זה נפתלי בנט ראש הממשלה ב-7 באוקטובר? לא אותו בא... דבר? לגבי, בוודאי. אני טוען שהמפתח של ראש הממשלה, זה, זה הסיפור. באירוע צבאי, אתה לא מנהל את הצבא. דרך אגב, הצבא אחראי על ביטחון המדינה. זה גם לפי פקודת uh, צה"ל. הצבא בונה... מי אחראי לבדוק שהוא ערוך? הצבא, לאתגר הצבא אותו? הצבא, יפה. הצבא בעצם בונה את מבנה הכוח. הוא אומר לך, זה כמו שאתה נכנס היום בחדר ניתוח. אתה לא אומר, מנהל חדר ניתוח, תגיד, למה אין לך זה? הוא אומר לך, אדוני, אני צריך כדי לנתח אותך מספר מספריים, זה, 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 זה. אתה נותן לו. אותו דבר צה"ל, צה"ל, לכאורה, זה אנשי מקצוע. עכשיו, אתה לא אומר לרמטכ"ל, תראה... במקום, במקום שתקנה מטוס, אולי תקנה שבעה טנקים. אתה קצת מקל איתו, כי אני זוכר את הנאום של נתניהו בזמן מלחמת לבנון השנייה. הוא עמד מעל דוכן המליאה ואמר לאולמרט, אתה לא הכנת את הצבא, ולא אתגרת את הצבא, וקנית את כל מה שהם מכרו לך, והנה, התגלגלנו אה, כמה שנים אחרי, ובדיוק אותו טבע, דבר קורה. תראי, הצבא, מה שקרה שם, ב-7 לאוקטובר, הרי אם הייתה שם חטיבת טנקים, לא קשור ראש עבודים לפני צה"ל. כן. אני מחלק את זה לשני חלקים. כל בניין הכוח של צה"ל... צריך להיבדק. לא בגלל זה קרה 7 לא, לא, לאוקטובר. למה? בגלל שה-7 באוקטובר, מה שקרה זה, לא היו, לא היה צבא. עכשיו, הם נכנסו 3,000 מחבלים. הנה יש שם. מעריך חטיבה וחצי של טנקים. הם לא היו נכנסים, כולם היו מתים על הגדר. עכשיו, כתוצאה מהכישלון הטקטי המקומי, שאתה השבעת את צה"ל, והלכת ואמרת, והקשב היה, דרך אגב, אנחנו עשינו דיון. חודש לפני. הרי לפני החגים תמיד אתה עושה כן. דיון. הקשב האמיתי והמרכזי היה לגבי ירושלים, יהודה ושומרון, שם אתה צפית בגלל שהטרור, ה, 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 בוא נגיד, ה, הטרור הרגיל, המתמשך, היומיומי, mm -hmm. הוא משמה. ובתקופת החגים, ואנשים עולים לירושלים, אזרחי מדינת ישראל, כן. ויש המונים, וקל מאוד לפגוע בזה, אז לכן הקשב הצבאי, ובצדק, אני לא אומר. אבל לא מפקירים גבול כמו, כמו זה שיש לכם מודיעין כזה או אחר, שאתם מקבלים התראות, אתם רואים דברים, ואתם לא פועלים. עכשיו, מספיק שהיו שם, אמרתי, חטיבת טנקים, כל אלה לא נכנסים. הכשל הזה בעצם הביא אותך לכשל, למצב אסטרטגי מטורף. לא עזה כבר מעניין. זה מדהים, כי אני רוצה לשאול עדיין, האם אתה פוטר 100% מאחריות את הדרג המדיני? תראי, הדרג המדיני... אתה מתקשה להגיד שאתה רואה אחריות לדרג המדיני באיזשהו אופן. אני אומר, הדרג המדיני בכל נושא, תמיד אחראי על מה שקורה במדינת ישראל. השאלה היא... מה מידת האחריות, זאת אומרת, מה הכשל, איך אתה קשור אליו לכשל הזה, וככל שאתה יותר תורם לכשל, אז אתה... זאת אומרת, האחריות זה לא בעיקר אשמה. אני אתן דוגמה, עכשיו נפל עמוד חשמל באיזשהו מקום, הרג <מח> בן אדם. את שואלת אותי אם הממשלה אחראית? בוודאי, לא שאלה, נפל גשם. מה השאלה? זה קרה אצלנו בקדנציה, אנחנו אפילו יום אחד. כן? יש ממשלה. אז בוודאי שהדברים מתרכזים. עכשיו אתה שואל את עצמך, אם אני, פנו אליי כשר, אמרו לי, תשמע, גשר מסוכן, אנחנו מבקשים לקבל תקציב, ואני אומר להם לא, אז אני אשם באופן מלא, זה אני, אפילו לא הוא, לא הפקיד, אני, אני לוקח את האחריות על עצמי, אני אומר לו, אדוני, אתה, אני החלטתי את ההחלטה, לכן היא החלטה שלי, אני אשם במאה אחוז, אתה בכלל כלום. אבל אם אני אפילו לא יודע על זה, כן. אז אני, יש לי אחריות מתוקף תפקידי המיניסטריאלי. ועכשיו כרגע האחריות שלי זה ללמוד מהאירוע הזה ולתקן אותו בעתיד. איך אתה מסביר את הווידאו שהוציא יאיר לפיד בערב יום כיפור ואמר, אני מתריע מפני הידרדרות אלימה ומסוכנת, דיבר גם על עזה, מה, הוא קרע את החומר אחרת מכם? <coughs> תראי, שני דברים. קודם כל... מה שקרה שם זה, זה דבר מטורף. הם הסתובבו בכנסת ודיברו על זה, הרי על מה זה בא? על זה שהם עודדו את הסרבנות. ומה הם אמרו? זה עובד. טייסים לעבור. לבו. שמונה ומתיים. אבל מתי... לגופה, לגופה מתי של התראה. התרע... שמ... שמ... זה לא התראה. הוא הרבה. התריע. לא הבנתי. הוא יכול להתריע, הוא לא קורא חומר מודיד. הוא דיו. קרא אותו. כראש אופוזיציה, הוא נכנס לוועדת חוץ וביטחון, קרע את החומר, הוציא צי, ויצא וצילם וידאו. אני אומר, אומר, אני אומר, בגדול, תמיד, דרך אגב, הם איימו שלא יהיה צבא. הם איימו. למה? בגלל שאנחנו רוצים לחוקק את החוקים שאנחנו מאמינים בהם. הוא אומר, באופן פלאי, האיום שלהם התממש? הפוך. החמאס, בחומרי מודיעין שלהם, באמת, שהוא שמע אותם. אני מניח שזאת לא הסיבה היחידה שהוא יצא לזה, אלא... ב-7 באוקטובר, אבל הוא לקח את זה בחשבון. לכן אני טוען. אתה, הרי על זה, אז זו הדרך, כפי שאמרתי. Mm -hmm. אתה מכניס צבא לוויכוח פוליטי? תגיד לי, אתה השתגעת? תראה כמה קווים אדומים חציתם. עכשיו, למה? בגלל שאנחנו זכינו ואנחנו רוצים להביא חוק. מחר אתה תגיד, אני משבית את כל המדינה, לא באים למילואים. למה? חוק התקציב לא נראה לי. לא נראה לי. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, אתה שובר את המנגנון הדמוקרטי, הרי אין מנגנון אחר. זה המנגנון. Hmm. עכשיו, ברגע שאתה שובר את המנגנון, שובר את כללי המשחק, מכניס גם, דרך אגב, כאוס במדינת ישראלית, התפרעויות ברחובות, אווירה על החוק, אנרכיה, אתה פוגע בכלכלה הישראלית ופוגע בצה"ל, שאתה בא, אני ראיתי טייס מוסווה, אומר, אני לא יטוס. אם יתנו לי לאיראן, אני הזדעזעתי. אמרתי לו, אתה מגן על המדינה, אתה מגן על הילדים שלך, אתה מגן על הילדים שאני שלהם. הרי כל אחד פה מגן על המשפחה, לא הבנתי. מישהו עשה אותך טייס ככה, כך... היית אומר מהיום הראשון, שאתה טייס במבחנים. אני? לא טס כשאומרים לא לי. אני זוכר שבגירוש היה חייל מצטיין, שלא רצה ללחוץ את הידיים שלך על למה? אמר לו, בגלל שאני... פינית את, את ההורים שלי וסבא שלי ועד היום הרעש של השופל עם זה, הכניס, העמידו אותו לדין. מי העז בכלל אז לחסום רחוב? מי שחסף מרחובות, בעצם ועשה וניסה לייצר כאוס למרות שהיה לי כאב גדול. אני חשבתי שיש מחאה שצריך לעשות באופן לגיטימי עם רישיון להפגין. איפה שצריך, בוודאי לא קשור לרחוב. מה אתה חושב לרחוב? לא הבנתי. אנשים נוסעים הביתה, מה הקשר? למה אתה מסתכן את החיים? כן? דרך אגב, בגלל זה גם טיפלו ביד קשה. אני אז לא חשבתי שזה לא נכון. Mm -hmm. אני רק חשבתי אותו דבר. מישהו דיבר לא לבוא למילואים? למה שלא נבוא למילואים? לא הבנתי. זו מדינה שלנו. יש ממשלה. קיבלה הכרעה. דרך אגב, אז היא הייתה הכרעה לא דמוקרטית כל כך, בגלל ששרון שיקר לציבור. ואמר להם, דין נצרים זה תל אביב, כן? ו, ו, ועדיין, זה לא, זה בוודאי ובוודאי, אני הייתי נגד אלימות, mm -hmm. בוודאי, ובסופו וב, של דבר גם העסק בוצע, הגירוש בוצע, זרקו את המתיישבים החוצה באוהלים ביד מרדכי, בחורף, תינוקות, לא עניין אף אחד, עשו אותם מוכרי ישראל. ואף אחד לא סירב, כולם באו לצבא. מה הקשר בין הצבא לבין ויכוח פה? אז בוא נעזור רגע לצבא. פה ברגע שהם הכניסו את זה, תביני, הם פגעו בביטחון מדינת ישראל. ואת האנשים האלה צריך להעמיד לדין גם היום. אבל אחרי המלחמה, חלוץ לא יכול להסתובב חופשי. אהוד <עוד> ברק, אהרון ברק, הם לא יכולים... כל אלה צריכים לעמוד לדין? לדין, בוודאי. דרך אגב, <עוד> על יאיר פי... יאיר לפיד? על פי מה שהם אמרו אז, כן? אתה תשמע אותם. תעמיד אותם לדין, כמו שהעמדת כל מיני, דרך אגב, כמו שהעמדת רבנים שלא אמרו כמעט כלום. בוא נדבר רגע על הקבינט. כמה הקבינט מעסיק את הלוז שלך? אתה מכנסים קבינט, אתה מגיע לשם? כל שבוע, כן. כל שבוע יש ישיבת קבינט מורחב? כן. ואתה מרגיש שהוא מתנהל בצורה טובה, אפקטיבית? תראה, זאת שאלה מורכבת. זה גם חלק, דרך אגב, ממה שקורה במדינת ישראל בשנים האחרונות. דרך אגב, לא קשור עכשיו לאלה או לאלה. כשאתה בא עושה דיון, בוא נגיד ככה, קבינט זה על פי החוק, הגוף המוסמך במדינת ישראל. הממשלה מסמיכה את הקבינט לקבל החלטות בשם הממשלה. אבל אתה יושב שם. אז אני לא רוצה שתוציא דקה. דברים חסויים, אבל מבחינת ההתנהלות... לא, אני, אני רוצה אני... לה... להסביר. עכשיו, ברגע שאתה משתתף בקבינט, הרעיון הוא, אתה מדבר חופשי. אתה אמור לקבל אינפורמציה, ואתה אמור להמיד, להגיד את עמדתך. אבל ברגע שפתאום אתה עוד לא מספיק לצאת מהישיבה, אתה רואה את הכל בעיתונים, אז אתה אומר לעצמך, מה קורה פה? זה משהו מטורף. ואז מקימים קבינט מלחמה יותר מצומצם, ובצדק. אבל מצד שני, הקבינט מלחמה עצמו אין לו את הסמכויות, הוא ניזון. עכשיו, אתה פותח עיתונים, ואתה רואה גם גמישה מהדלפות. עכשיו, רוב האנשים שיושבים בקבינט, זה לא שרים. רוב האנשים שיושבים בקבינט, זה אנשי צבא, זה אנשי מערכות הביטחון. כשאתה יושב שם, אתה מזהה בחושים שלך מי הולך להדליף החוצה? אתה אני, מסתכל, אני, יודע אני, מה אני, זה הולך עבור? אני אגיד לך משהו, אני, אני, אני מעולם לא דיברתי עם עיתונאי. אני פעם אמרתי בכנסת, אתה מזמין כל עיתונאי, הרי אני לא חביב על הרבה מהם. תבואו את שאלו אם פעם אחת אני התקשרתי אליכם ואמרתי לכם מילה. אבל אתה יכול להעריך מי, כן? אני, אני לא עוסק הרבה בניתוחים של, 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 זה, של כתבות, אני גם לא קורא הרבה, אני לא מסתכל לא עיתונים, לא חדשות, לא כלום, אבל אמרתי פעם למר גנץ, כשאני קורא ידיעה, אני יודע מאיפה, מאיפה זה בא, מהכיוון. הרי אם אני קור, קורא שדוד אמסלם הרביץ למישהו, נגיד, אז ברור שדוד אמסלם לא יכתוב את זה, אלא מישהו אחר. אם זה בא לתקוף את הימין, או את המחנה הלאומי, אז אני מבין שזה בא מהזווית שלך, שלכם. לא צריך להיות פה גאון גדול. אז זה לעניין הקבינט. זמננו הולך ומתקצר. אני כן רוצה לשאול אותך גם על ענייני משרדך, מה אתה מוצא את עצמך, המלחמה בעצם משנה פה את המשוואה, מייצרת פה מציאות אחרת. במה אתה מוצא את עצמך מתעסק מאז השביעי באוקטובר? תראי, רשות החברות, אני משקיע שם המון אנרגיה. אנחנו עכשיו הולכים להרבה הפרטות. אני חושב שבתפיסת עולם שלי, רשות החברות, אמרתי להם ביום הראשון, התפקיד שלי זה לסגור אותה. חוץ מחברות שהן מונופוליסטיות במדינה, או קווי הולכה למשל, אני לא רוצה להיכנס לזה, ודברים חברתיים ש, שאף אחד אחר לא יכול לעשות אותם, רק המדינה. אבל בעיקרון אנחנו הולכים לשם, שם אני מקדיש לזה המון זמן. גם בסיורים, גם במפגשים, גם בבעיות שיש להם פנימה. לא חשוב, לא יעלה אותך. אני אחראי על הוועדה, מטעם ראש הממשלה, על הוועדה לאנרגיה אטומית, שגם מושכת ממני אה, זמן ועניין. כן, אתה מוצאת את עצמך, כי היו הרבה, צריך להגיד, דחקות בהתחלה על הוועדה הזאת. הדחקות זה אנשים קטנים. עכשיו, למה יש את הדחקה? לא בגלל שיש את הוועדה, אלא בגלל שזה דוד אבסדן. שימי שם אז בוא תגיד, את... מה, שימי... מה עושים בוועדה? מה, איך לא זה, אחר, זה... לא, איך לא... אני לא מדבר על הוועדה הזאת בכלל, כן? אבל אם היו שמים שמה את, את אני לא יודע מה, את לפיד. אתה חושב? אולי זה קשור גם לניסיון, לדברים שאנשים מה? עשו בצבא, בקבינטים. דרך אגב, לי ניסיון בוודאי מרוב השרים שהיו גם אצל, איך קוראים לה? אצל לפיד. למה לפיד יש לו יותר ניסיון ממני? יש לו השכלה יותר טובה משלי, עשה משהו בחיים. אז לכן זה בדיחה, עזבי. אז אתה אומר שזה גם מעסיק את היום שלך. בוודאי, יש לנו גם את, יש לי את המשרד עצמו, שהיום זה פחות פעילות. אני השר המקשר בין הממשלה לכנסת, שאני אמור כל הזמן גם לדאוג שהכנסת איכשהו תעבוד כקואליציה וגם להשיב בשם הממשלה. יש לי את משרד המשפטים בחלקים מסוימים שאנחנו עוסקים בהם. גם לא מזמן עשינו איזשהו, עכשיו מקדמים איזשהו רפורמה בכל הנושא של השמאים וכו', אבל <אז> לא. לא חסר עבודה. טוב, לקראת uh, סיום ממש, אני אתן לך חמש אסוציאציות, אתה תגיד לי מה עולה לך לראש כשאני נותנת את השם. בבקשה. קפלן. פורים. שיקמה ברסלר? צריכה לעמוד לדין. מירי רגב? שרה טובה. הרצי הלוי? ג'נטלמן. גלי בהרב מיארה? הבן אדם הכי, היא לא בן אדם רע, אלה מאחוריה, הנחש מאחריה, מאח, איך אני אומר, אחרי הקש, זה גיל לימון. אבל חוסר הפעילות שלה, היא גורמת בעצם לאנרכיה, והיא הבן אדם, כפי שאמרתי, המסוכן במדינה. יואב גלנט? שר ביטחון טוב. דודי אמסלם, השר, איש הליכוד, תודה רבה. בבקשה.